30 שנה לאחר מלחמת יום הכיפורים, העובדות נחשפות. בקרב שהתנהל בגזרת תל סקי בדרום רמת הגולן, קומץ לוחמים נחושים, צנחנים וטנקיסטים הצליחו לשבש מתקפה של דיוויזיה של אלפי לוחמים סורים ולהציל את צפון מדינת ישראל. היום לאחר 30 שנה חוזרים הלוחמים לתל סקי, אלה שגופם היווה את קיר המגן בין הסורים לבין מדינת ישראל. הם אנשים רגילים, הם גיבורים שלא עשו מזה מקצוע. הם חוזרים ופוגשים את הדור הבא, את הנוער, את חיילי העתיד, ומספרים להם על תעצומות הנפש ורוח הלחימה, על האמונה בצדקת הדרך שנתנה להם כוח גם במצבים חסרי סיכוי, ועל המסירות למען השמירה על המולדת. יותר מכל הם מספרים על הרעות הנפלאה והחברות ששררה ביניהם, ועל הנכונות שלהם לסכן את חייהם כדי להציל את חבריהם. על אלה שנפלו בניסיון להציל את החברים הנצורים. את הסיפור הזה אי אפשר להפסיק. הוא צריך להפוך לסמל לרעות ואהבת האדם, לא רק במלחמה. הוא ההוקרה שלנו לאלה שבגופם הצילו את המדינה. כך נזכור את כולם, את יפי הבלורית והתואר. כי רעות שכזאת לעולם לא תיתן את ליבנו לשכוח. היה שותף איתנו במשימה להנציח ולהעביר את הסיפור לאלפי מבקרים ולדורות הבאים. דרום לפיתוח אתר תל סקי ולתמיכה בפעילותנו החינוכית בערכי המורשת, רוח הרעות ואחוות הלוחמים. התרומות התקבלו בעמותת הרעות והמורשת בארצות הברית, והן מוכרות לצורכי מס על ידי ממשלת ארצות הברית, על פי חוק 3C501.